ברוך השם, אחרי ראש השנה, יש לנו עכשיו את הזמן של עשרת ימי תשובה, ובזמנים האלה זה הזמן הכי טוב שאנחנו מאוד מאוד קרובים, קרובים לשם. יש לנו דין של יחיד, אחד יש לו דין של רבים. אתה אומר תהילים, כאילו רבים אומרים תהילים. התפילה, אפילו ביחיד, היא נחשבת כמו תפילה של רבים. המלך נמצא עכשיו בשדה, בעיר, הוא נמצא כבר קרוב, קרוב, קרוב אלינו, עד יום כיפור בעזרת השם. ובזמן הזה המלך מתכונן למלחמה. ביום כיפור כולם יוצאים למלחמה, כולם באים לבתי כנסיות, לבתי מדרשות, ועושים הכנה למלחמה. אתם יודעים, עכשיו יש בעזה, המצב מאוד מאוד מתוח. יש הכנה למלחמה. ביום כיפור זה הקדוש ברוך הוא, ממש אנחנו צועקים השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, ואז כאילו אנחנו מתאספים כולם ביחד, אחרי זה בסוכות לוקחים את הכלי נשק, את הלולב, את ההדס, את הערבה, ואז יוצאים ממש למלחמה וכובשים את העולם. רש"י אומר, למה מנהלים בלולב? להבריח רוחות רעות. עם ישראל, הכוח שלו זה ברוחניות, לא בצבא. הכוח שלנו זה בתפילה, בהתחברות לשם, בהתקרבות לשם. יש תורה של רבי נחמן ורבי נתן, מרחיב אותה מאוד, את העניין של שמאוד מאוד צריך אדם לשמור את הזיכרון. ומה זה הזיכרון של האדם? זה שכל יום שלא ישכח מליבו את תכליתו הנצחית. זה הזיכרון. הזיכרון זה סתם שאנחנו חושבים על התכלית. אנחנו קמים בבוקר, חושבים על התכלית. הכל זה זיכרון. אדם שהוא מתחיל לשכוח מהזיכרון הזה, אז כבר יש לו פתח לצאת מהתורה, לצאת מהדעת, לעשות עבירות. אבל כל עוד הוא זוכר את תכליתו הנצחית, הוא תמיד מחובר לשם. וזה מה שהוא אומר, שיגדיל דעתו להבין הרמזים שהשם יתברך מרמז לו בכל יום, במחשבה, דיבור ומעשה שמזמנים לו לפי היום, לפי האדם, לפי המקום. שהשם יתברך בעצמו כביכול מצמצם עצמו מאין סוף עד אין תכלית ומרמז לו בהם רמזים להשיבו אליו. וצריכים להישמר מאוד מרע עין. רע עין זה אותו אחד שזה יצר רע שהוא משכיח את הזיכרון הזה. על ידי לשון הרע ועל ידי זה אומר הרב, בן אדם על ידי שכחה יכול אדם ליפול מהאהבה של הקדושה לאהבות בהמיות חס ושלום. והתיקון לזה הוא על ידי השמחה. איך אנחנו מתחילים לזכור את התכלית? שאנחנו תמיד נמצאים בשמחה, תמיד. תמיד בשמחה, מאושרים, בבוקר קמים. למה? כל שעה שעוברת ביום נכנס עצבות. כל שעה שיש זמן שיש, ישר נכנס הרע עין. תראו, האדם במשך היום, הוא קם בבוקר עצוב. הולך לפה עצוב. כל הזמן יש לו מלחמה. אני עצוב ושמח. אומר העצבות תמיד רוצה להשכיח ממך את הזיכרון והשמחה תמיד רוצה להחזיר לך את הזיכרון. הוא אומר, וזה בחינת בין המצרים שצריכים להתאבל מאוד ולפקוד על חורבן בית המקדש, כי עיקר האדם בא לעולם הזה בשביל הזיכרון, כדי שידבק מחשבתו תמיד בעולם הבא. תמיד אדם צריך לחשוב על העולם הבא, שהעולם הזה הוא אבל וריק, צל עובר וענן קלה בכל ימיו, כעס ומחובות, ואין יתרון לאדם בכל עמלו, ולא בא האדם לזה העולם, כי אם בשביל התכלית הנצחי שהעולם הבא. תראו, העולם עצמו שאנחנו חיים בו, אדם מדמיין, אני אעשה את זה, אני אעשה את זה, כל הדברים זה עצבות. אתה קונה טסלה, נהיה לך עצוב. אתה קונה זה, אתה נכנס לעצבות. כל הדמיון שיש לנו, הנה יש לי את זה, זה רק, הבן אדם תראו אותו נוסע בטסלה כולו על הפנים. כולו מעפן, אתה לא רואה אותו מחייך, אתה לא רואה אותו שמח. למה? כי העולם הזה הוא כעס ומחובות, וכמה שאדם יגדל בהתבוננות שלו, הוא יראה את זה. כמה שאדם יתבונן בזה, הוא יראה את זה באמת. וזה עיקר הזיכרון נמשך מקדושת ארץ ישראל בירושלים, בבית המקדש. אתם יודעים, כל אלה שטסו לאומן, בשביל מה הם טסו לאומן? בשביל לזכות לקדושה של ארץ ישראל. לפעמים צריך לצאת לחול בשביל להבין מה זה קדושת ארץ ישראל. אבל אדם שמתבונן ומבין מה זה קדושת ארץ ישראל, מבין מה זה המקומות הקדושים, מבין מה זה בית המקדש, קברי הצדיקים,
או צדיקים שנמצאים איתנו, הצדיקים שנמצאים בקברים שלהם. אני הולך להדליק נרות שמן עם איזה אחד שעושה הדלקות כאלה. מדליק לצדיק שמן לחודש ימים. שמן ככה, שש גלונים של שמן זית הוא מדליק עם פתילה כזאת לחודש ימים. אתם יודעים, מי שמדליק לצדיק כזה שמן, מה קורה לו באותו רגע? נשמת הצדיק מתעברת בו באותו רגע. הוא מרגיש דברים וזה עוזר לו, הוא מקדם אותו ברוחניות. הוא פתאום מתחיל לעשות את החשבון נפש האמיתי. הוא מתחיל להבין את החיים האמיתיים. אתה יודע, לפעמים אתה קורא את הגמרא, מה שכתוב בגמרא, אבל אתה בתכלס, אתה לא מאמין בזה באמת. אתה לא רואה את זה באמת. אבל ככל שאתה מתקשר יותר ומתחבר יותר, אתה מתחיל להבין שזה אמיתי. אתה מתחיל להבין שכל הלשונות שדיברו בגמרא, בחז"ל, כל הדברים האלה, זה הכל אמיתי. אז אומר, כיכר הזיכרון זה נמשך מארץ ישראל. וזה כתוב שם בלשון הזכיר. איך כתוב שם, בכל המקום אשיר, אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אזכיר מלשון זיכרון, שממנו נמשך השם יתברך, שהוא מתלבש, מצמצם את עצמו במחשבה, דיבור ומעשה, ומזכיר לאדם את תכליתו הנצחית. אדם, השם כל הזמן מרמז לנו על התכלית. זה יכול לעבוד דרך החבר שלך, זה יכול לעבוד דרך שיעור שאתה שומע. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מרמז לך על התכלית שלך, כל הזמן. כל הזמן, אם מישהו מתבונן טיפה, הוא רואה כל הזמן. הוא אומר, הנה פה עשית משהו לא טוב, הנה בוא תתקרב. הנה בוא פה, ואדם רואה את זה. אדם צריך לראות את זה כל הזמן. ולכן נאמר בבית המקדש, וזה, אתם יודעים, זה יום כיפור. ביום כיפור זה בחינת שלמות הקדושה של היום. שאתם יודעים, ביום כיפור, בית המקדש זה שורש קדוש של האדם. יש את המקום, יש את הזמן. הזמן זה יום כיפור, המקום זה בית המקדש, האדם זה כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. וזה כל יום כיפור שאנחנו הולכים לקראתו. כל יום כיפור שאנחנו הולכים לקראתו בשביל להגיע לדרגה הזאת, ששם נזכה לזיכרון האמיתי. נזכה לזיכרון האמיתי. בראש השנה התפללנו, ברוך אתה זוכר הברית, יום הזיכרון. שזה הקדוש ברוך הוא צריך לזכור את אדם הראשון שהוא ברא אותו. ואנחנו גם קשורים לזה. אבל ביום כיפור אנחנו צריכים להגיע לזיכרון האמיתי, שהזיכרון האמיתי זה התכלית של העולם הבא. למה אדם חוזר בתשובה? למה אדם מתקרב? הנה עכשיו ששבת תשובה יהיה, כל עשרת ימי תשובה. למה אדם מתקרב? כי הוא מבין שהוא צריך לזכור את התכלית, את העולם הבא. זה מה שמחזיר אותנו בתשובה. זה מה שמקרב אותנו. ולכן נאמר בבית המקדש, והיו עיניי וליבי שם. זה תיקון העיניים והלב, שזה טוב עין, שזה ההפך מרע עין, שזה מיטת הלב. אתם יודעים, מי שיש לו טוב עין ויש לו לב, אז הוא לא יכול לשכוח את השם. הוא לא יכול לשכוח את השם. טוב עין הוא יבורך, נכון. זה התוצאה אחר כך, כבר הוא מתברך. אבל אנחנו לא מדברים על התוצאה של הברכה, אנחנו מדברים על הזיכרון. ועל ידי זה אומר הרב, ניצולים מהשכחה. זה בחינת הביאני המלך עד הרב, נגילה ונשמחה בך. זה בית המקדש. ועל ידי זה נזכירה דודיך מיין. מה היה בית המקדש שהיה בנוי? כל הרעיון של בית המקדש היה שאנחנו נראה את השם, נזכור את השם כל הזמן. נראה את התכלית כל הזמן. והיו עיניי וליבי שם, וזה עיקר הזיכרון. ולמה נחרב בית המקדש? למה נחרב? בגלל ששכחו מהשם. בגלל שנכנס רעין ושכחו מהשם, אז נחרב בית המקדש. עכשיו תראו, אומר הרב, אז מה עכשיו עושים? אמרנו שמקודם שיום הכיפורים זה ניצחון. הקדוש ברוך הוא הולך לנצח את העולם, הוא רק רוצה שנהיה שותפים. אז למה אני חותר? אז אומר פה הרב ככה. הוא אומר, הכנעת הרע עין הוא על ידי אמת. כמו שכתוב, פעם אחת נפתחה מערה מתחתיי, מאמר על אבא שאול שם. הוא אומר הרב, שמגודל האמת נפתחה לו דבקות עד שעמד ברע עין גדול מאוד, רחמנא ליצלן, שאי אפשר לנצל ממנו, וזה על ידי משיח הוא ניצל. וזה טוב עין, הוא יבורך, מה שאמרת.
וזה, אני אסביר את הכל, זה ככה אני קורא למה, אני אוהב לקרוא את זה מהמילים ולהסביר. שעל ידי זה אמת שהוא טוב עין. וככה מנצחים את הרעין, את הסית רחה. אדם שיש לו עין טובה, עוד מעט נראה מה זה, הוא יכול לנצח את הכל. יכול להגיע. אתם יודעים, כל אחד מישראל רוצה לנצח. כל אחד. אין דבר כזה, זה אחד מה... שקשור לנשמה של היהודי. תמיד כל אחד רוצה לנצח. כל אחד. אין דבר כזה לא לנצח. כן, ברור, ברור, אני אסביר את זה. אבל אנחנו, הנה, אומר פה, הוא אומר, כל מי שאינו רע ורוצה לנצח שום אחד מישראל, למנוע מתחבלותם איזה דבר שבקדושה, איך שיהיה, אין זה נקרא בשם ניצחון כלל. אם אתה מנצח מישהו מעם ישראל, זה לא נקרא ניצחון. אם אין אדם חושב שבעולם הזה, הוא ינצח את זה, ינצח את זה. אתם עושים, עשו מחקר באמריקה, 100 סטודנטים, כל אחד תפס עשיר מאמריקה. עשה עליו מחקר, איך הוא הגיע לעשירות? טוב, עשו חשבון ש-99% מהעשירים האמריקאים, איך הם הגיעו לעשירות? על ידי שהם היו מנצחים אחד את השני. רומסים אחד את השני בשביל להגיע למטרה. חוץ מאחד. אז הסטודנט חקר אותו, אמר, איך נהיית עשיר? אמר לו, מה הסוד שלך? הוא ראה שהוא עושה, הוא מתנהג טוב אחד לשני, הוא לא דורס את השני, הוא לא מנסה לנצח את השני, הוא בעצמו מצליח. אז הוא שאל אותו, איך אתה מצליח? אז הוא אמר שאבא שלו, שהוא היה קטן, לימד אותו, שאם אתה רוצה לנצח, להצליח, להיות עשיר, תשים לך כמה דברים, ו... תשב עליהם כל הזמן, עד שתרמוס את כולם, עד שתנצח, עד שתשיג. טוב, ככה אבא שלי הדריך אותי. אבל, גוי, אבל פעם אחת הייתי בכותל, נסענו בטיול של, אתם יודעים, יש הרבה גויים שבאים לירושלים, לכותל, זה המקום התיירותי מספר 2-3 בעולם, יש מיליון תיירים שבאים לפה. אז עשו כזה טיול של תיירות כזאת, ואז המדריך שלהם אמר, בוא, אחרי הכותל, בוא ניקח אתכם למקום, שם זה מקום בו, תראו מה זה, משהו פלא פלאות. לקח אותם למיר, ישיבת מיר, ובכניסה אמר להם, תגידו לי, אם יש לכם מוסד של 3,000 תלמידים, כמה שטח מרובע צריך? הם אמרו לו, זה לפחות 1,300 מטר מרובע לפחות, איזה יותר? או 13,000, משהו כזה. וכמה אנשים צריך סגל? אמר, לפחות 300-400 על 5,000 תלמידים. טוב, הכניס אותם לישיבת מיר, שם יש, הכל שם 1,000 מטר מרובע על הכל, ויש שם רק אולי איזה 20-30 אנשי צוות, רמי וזה, ואמר להם, תראו איך הם מסתדרים, תראו איזה פלא. אז הוא הכניס אותם לראש הישיבה, היה רבי נתן צבי פינקל, עוד היה בחיים, ואז הם שאלו אותו, איך אתה מצליח עם כל כך הרבה תלמידים, במקום כזה קטן ובלי צוות? אז הוא אמר להם ככה, הוא אמר להם, בשביל, יש בן אדם שיכול להצליח בעולם, אבל להיות בהמה. הוא יצליח, אבל הוא יהיה בהמה. אבל יש אחד שיכול להצליח בעולם ולהישאר בן אדם. זה אחד שלא דורך על אנשים אחרים. ואז הוא אומר שנכנס לו בלב, כי זה סתר את מה שאבא שלו אמר. אבל הוא אמר, אני כנראה משמיים ככה גלגלו, וככה הוא התנהג. באמת הוא נהיה עשיר גם בלי לדרוך על אחרים. אז זה מה שהוא אומר, שמי שרוצה לנצח, אבל אם הניצחון הוא על, על, על אחד אחר מעם ישראל, זה לא נקרא ניצחון כלל. והוא מביא דוגמה. הוא אומר, על פי רוב רואים, גם בעולם הזה, סופה מרה של בעלי ניצחון, של הסית רחה, כמו שאמרו במשנה, עד את התפך, היא תפוך. כמו שרואים בחוש, שלפעמים מתגבר זה השר או המלך, הוא מנצח כמה מלחמות, ואחר כך עומדים עליו, ומנצחים אותו, ומשפילים אותו עד לאפר. ויש אפילו מלך שמנצח כל ימיו, מצליח. אבל מה, אחרי זה הבנים שלו, כתוב שם בעשרת השבטים, שבהתחלה נתקשר זה עם ניצחון של זה, ובסוף השם סיבב שהחריטו את, אותו ואת כל זרו, ולא נשאר משתין בקיר, לא נשאר אף אחד מהם, מאותו זרע של המלכים האלה.
זאת אומרת שמה, אם אתה רוצה לנצח את היהודי אחר, אז הניצחון הזה לא יעלה לך, ועד רבה, בסוף, בסוף אתה תפסיד את הכל. זה מה שאומר הרב. וגם הוא אומר על סיפורי מלכי האומות העולם, שהחיתו זה את זה, והיו מבלים ימיהם לנצח את חברו, ובסוף נחרט הוא וזרו על ידי זה. אומר הרב, אבל אדם פשוט, אנחנו לא מלכים, אדם פשוט אינו שכיח שיחריטו אותו ואת זרו לגמרי, רחמנא ליצלן. אבל במלכים גדולים עצומים שניצחו וכבשו מלחמות רבות, עליהם דווקא נתהפך כוס התרעלה וחרטו אותם ואת זרם לגמרי. אומר וכן מי שיש לו מוער בקודקודו ימלא פיו שחוק מניצחומם, וכי זהו ניצחון, אומר הרב, שנצח וינצח ולבסוף יהיה נחרט. אומר ואפילו אם היה נשאר מלכותו לזרו עדנה, הלא באחרית יצטרך לתת דין וחשבון על כל טיפה וטיפה דם ששפך, ואפילו מאומות העולם הוא ייתן דין וחשבון, כי אין העולם הפקר חז ושלום, ובוודאי יהיה דין ומשפט גדול לעתיד אפילו על הדמים של אומות העולם שהרגו זה את זה ושפכו דמים רבים בחינם בשביל ניצחון הרע שלהם, כי עתיד הקדוש ברוך הוא לתבוע אפילו אלבון סוסים אפילו אלבון סוסים הקדוש ברוך הוא עתיד לתבוע מיד רוחביהם, כמו שאמרו ז"ל, מכל שכן דמים של בני אדם, מכל שכן וכל שכן מי שעמד כנגד ישראל ושבח דם ישראל וצייר אותם מחמת עינו הרע וניצחונו הרע, שבוודאי יהיה אחריתו להחריט, כמו שכתוב, כי דורש דמים אותם וניקיתי דמם לא ניקיתי. כמו כן כל הניצחונות של הבל, אפילו שבין ישראל בעצמם, כי מי שאין כוונתו אל האמת, בוודאי זה ניצחון כלל, מאחר שלא יצליח על ידי זה הניצחון לנצח, אדרבה יקבל עונש ובושה גדולה מחמת זה. תראה כל אלה שקמים לצייר את עם ישראל, כל אלה בכנסת, בזה, כל מי, כולם אוכלים אותה בסוף. אין דבר כזה לנצח. אין. אם זה לא לנצח בשביל האמת, זה לא נשאר. למה? כי את האלוקים יבקש את הנרדף. אז אומר הרב, אז מה זה הניצחון? שאנחנו חייבים לנצח. אלא עיקר הניצחון הוא ניצחון נצחי. דהיינו מי שזוכה לנצח את עצמו, לנצח את אהבותיו ומידותיו הרעים. ולנצח את כל הרוצים למונעו מנקודת האמת. את מי הוא צריך לנצח? את מי שרוצה למנוע ממנו, להתקרב לאמת. את האמת צריך לנצח. חד ושלום, כי מאחר שכוונתו לשמיים באמת, הוא מנצח תמיד איך שיהיה. כי מי שכוונתו באמת לעמיתו, בשביל סיטרה דקדושה, איך שמתנהג עמו, הוא מנצח תמיד. וכל תנועה קטנה שעושה בשביל הניצחון, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה, וזה קיים לו לנצח לעולמי עולמים. ואין הקדוש ברוך הוא... זה ליקוטי הלכות. ואין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה. אפילו שיחה נעה. אז הוא אומר הרב, אז אם ככה יוצא, שלנצח זה לנצח את האמת. להגיע לאמת. וכל מי שמונע אותנו מזה, להתרחק ממנו. אבל אומר הרב בהמשך, שלהתרחק ממנו, זה לא הכוונה לצייר אותו, ולהגיד לו אתה לא שווה, ואתה לא הולך לפי האמת. אתם יודעים, אצל החרדים יש מיליון אמת, רבים על האמת אצל החרדים. הוא אומר, רבי נחמן אומר, זה האמת. בתוך רבי נחמן יש אומר, יש אומר ככה, בתוך הבת יש כאלה אומר רבי חי, יש כאלה אומר רבי לא חי. כל אחד אומר את האמת, הוא חושב שזה האמת. העולם הליטאי אומר זה האמת, העולם הספרדי מחילה אומר זה האמת. כל אחד חושב שהוא באמת, רבים. אבל מה רבים על האמת? תראה, אצל החילונים אין להם על מה לריב. על מה הם מריב? איזה אמת יש להם? יריבו כמה עבירות אחד עשה יותר מהשני? מה יריבו? מה יריבו? איזה אמת? איזה אמת יש פה? אין פה שום אמת, אין על מה לריב. כולם מסכימים שם, בדעה אחת. אז אומר הרב, אז אם אתה רוצה לנצח, אבל אתה לא יכול לרדת על השני, אז איך תעשה? הוא בא אומר לך, תשמע, אתה לא בסדר. אתה לא הולך לפי האמת, אני הולך לפי האמת. בתפילה אתמול בראש השנה, אז איזה בחור עשה את הנתן התוקף. לא היינו עושים את זה. אבל זה חזק, בישיבות עושים את זה, האשכנזים עושים את זה. זה פותח את הלב בפני התקיעות. אתה רואה כמה אחד אומר, לא נהגנו, לא נהגנו אצלנו, לא נהגנו.
אבל בסדר, אבל העולם משתנה. יש בחורים צעירים, צריכים לחמם את הלב, צריכים להתחזק, צריכים פה, צריכים שם. אז מה אומר? אז אומר הרב, אז איך עושים את זה? שהאדם יגיע לאמת, אבל לנצח, אבל לא על חשבון חברו. אז הוא אומר כאן, הוא אומר, על כן שרואים את חברו שחביב עליו, אדם צריך לראות שכל אחד מעם ישראל זה כמו אחי, זה כמו אנחנו אחד, אין דבר כזה, אני שונא יהודי, אין דבר כזה, אין בחינה כזאת. וזה אומרים שהחיינו, שצריכים לברר שרואים את חברו שחביב עליו, כי אהבת חברו יקר מאוד, כי אהבה היא הפך רעין, דהיינו שאינו אינו רע בחברו. אדרבה, הוא חביב לו ושמח בראייתו, וזה יקר מאוד, ועל ידי זה יכולים לזכור את השם. ועל זה, אתה אוהב את חבר שלך, אתה מברך שחיינו. אז הוא אומר פה שזה כל אחד ואחד, כל אחד ואחד, זה הסוד של ברכת הראייה, שאתה רואה כל אחד ואחד. אז הוא אומר שרואה את חברו שחביב עליו, שזה יקר מאוד מאוד, וכל התורה תלויה בזה, כמו שכתוב, ואהבת לך כמוך. אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, כי כל בני אדם משונים מדותיהם זה מזה. כל בני אדם, כל אחד משהו אחר. והכל מחמת בחינת הנעל, שהשם יתברך ברא הכל בשינויים רבים לאין קץ, וכל אדם דעתו משונה מחברו. ובקדושה צריכים כל הבחינות להתמזג ביחד. אתם יודעים, יש ארבע יסודות. תמיד אני חוזר על זה. יש ארבע יסודות בבריאה. כנגד זה יש ארבע יסודות מידות רעות באדם. יש אש, רוח, מים, אפר. כנגד זה ספר התניא כותב שיש ארבע מידות רעות באדם. אש זה כעס, רוח זה לשון הרע, מים זה תאוות, ואפר זה עצבות. עכשיו כל אחד ממוזג מיותר, אחד יותר אש, אחד יותר תאוות, אחד יותר מים. זה, בכל אחד יש את כולם. יש אחד נוטה יותר לעצבות. כל אחד למשהו יותר נוטה. אבל הוא אומר שמי שמתגבר בו ביותר יסוד זה, הוא חזק באותה עמידה ודעתו נוטה לזה. וחברו להפך. ובקדושה, מי שכוונתו אל האמת, בוודאי צריך להיות חזק מאוד בדעתו ובמידותיו הטובים שבחר לו, ובדרך הישר שבחר לו. ולבלי להניח את עצמו להתנצח, חד ושלום, על משום אדם. הוא לא צריך כאילו להגיד, אתה לא שווה, הוא לא שווה. כל אחד בא ממקום אחר, מהתמזגות אחרת. ואף על פי כן צריכים שלא יהיה הניצחון יותר מדי, שלא יהיה שונא לחברו בשביל שאינו מתנהג כדרכו, והתנהג עם חברו במזג השווה. תחשוב על המידות הטובות שיש לו. קו זכות. תחשוב על הקו זכות שיש לו. קשה לו, גדל במקום קשה. יש לו ניסיון כזה, יש לו כזה, יש לו ניסיון קשה. היום הנוער שלנו, אתה יכול להגיד לדבר איתם מילה? מה הניסיונות שיש להם, מה שהם עוברים? אתה יכול לדון אותם לקף חובה, אתה יכול לבוא לצוק עליהם, מה אתה יכול? אשרם, שמי שמתגבר, אשרב, אשר חלקו. אנחנו שהיינו צעירים, היה ניסיונות כאלה, מה היה לנו? יצרה היה לנו לאכול בזוקה, מה היה לנו? היום אתה נכנס לחנות ממתקים, כמה סוגי סוכריות יש להם, כמה סוגי מסטיקים, כמה סוגי... שם ישמור ויציל. ילד נכנס לחנות כזאת, הוא לא יודע מה לעשות. והתנהג עם חברו במזג שווה, אבל זה צריך להיות חזק מאוד בדרכו הטוב. צריך להיות חזק בדרכי. אני יודע את האמת, אני הולך בדרך של האמת. אבל להשתדל למצוא בחברו גם כן איזה טוב, באופן שיהיה לו אהבה עם חברו, ולא יהיה לו עין רעה בחברו, חס ושלום. אז זה הכי צריך לעבוד. מישהו אמר לי חידוש יפה בחג, שבת לפני החג, הוא אמר לי, יש שלוש דברים שמוצאים את האדם מן העולם. מה הם? הקנאה, התאווה והכבוד. וכתוב, העולם עומד על שלוש דברים, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. אז אומר הרב, זה כנגד זה. הקינה, למה אדם מקנה בחברו? כי חסר לו. דעת קנית, מה חסרת?
אדם שיש לו דעת, הוא לא מקנה באף אחד. אמרתי לכם, אחד יש לו טסלה, אבל כל המצוב. אבל אחד יש לו תורה, הוא כל יום שמח. דעת קנית, מה חסרת? אם יש לך תורה, אתה לא תקנה באף אחד. יש איזה רב אחד שגילינו עכשיו, שהוא יודע תורה בצורה שאי אפשר להבין בכלל, לא אנושי. כמו הינוקה, אותו סגנון כזה. הוא יודע תורה, הוא יודע ספר בצורה לא אנושית. וזה אחד כזה צריך לקנות. קוראים לו הרב ישראל שניאור. אהו, אתם תגלו אותו בעצמכם. משהו לא מפה, לא אנושי. נברק. אחרי השיעור אני אביא לכם טלפון, יש קו שעשו של כמה שיעורים שהשיגו שלו. בכל מקרה, עוד נדבר עליו. בכל מקרה, אז זה כנגד, אז אם יש לך תורה, אתה לא תקנה באף אחד. אותו דבר, אחד, התאווה, מה זה תאווה? אדם שיש לו תאווה, הוא רוצה את זה, רוצה את זה, התיקון לזה, אתה בעצמך תעשה חסד עם אחרים. מה שאתה רוצה שיהיה לך, תיתן לאחרים. אם אתה תעשה גמילות חסדים, אז כל התאוות האלה יעצו ממך. למה יש לך תאוות? למה אתה רוצה לקבל לעצמך, לקבל, לקבל? אבל אם אתה תיתן, אתה תהנה מזה יותר, האור יותר גדול שאתה נותן. כשאתה מקבל, אתה אוכל שוקולד, נכון? אתה אוכל שוקולד, זה טעים, אבל אחרי זה מה? אה? איזה, אתה אומר לעצמך, או כל עבירה שעושים בעולם הזה. אחרי שעושים עבירה, נהיה לך טעם חמוץ, אתה נכנס לעצבות. אבל כשאתה עושה מצווה, כשאתה עושה חסד, הנה ערב ראש השנה, חילקו לנו איזה סל מזון. אמרו לנו, תשמע, יש לכם 5 אנשים צריכים לקבל סל. הביאו לנו אולי איזה 13 סלים ל5 אנשים. איזה שפע. אתה אומר לו, תעמיס עוד, תעמיס עוד חינה, תעמיס עוד זה, תעמיס עוד, בשר, תעמיס עוד, ירקות, תעמיס עוד. איזה חסד, יאללה, איזה חסד. אדם נכנס עם זה לראש השנה, הוא חסד לזיכוי הרבים. אדם נכנס עם זה לראש השנה, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, עכשיו עושים חשבון על המפעל. על המפעל. מה אתה נותן לי עכשיו למפעל? שנה הבאה. מה אתה נותן לי שאני אשאיר אותך במפעל? אז פעם אמרתי, יש אחד, הוא מתכנת מחשבים. הוא במפעל מרוויח 20,000. כל חודש. ויש אחד שהוא סוכן מחירות. זה שסוכן מחירות, הוא מרוויח 5-10,000 בחודש. אבל מה, את מי המנהל אוהב יותר? את הסוכן מחירות, את הטכנאי מחשבים? סוכן מחירות, למה? הוא מכניס כסף למפעל. הוא סוכן, הוא מקבל דיווידנדים, מקבל זה, הוא מקבל בשנה 1,000,000 שקל דיווידנדים, למה הוא הכניס 100,000,000 למפעל? הוא מכניס כסף למפעל. אותו דבר, אחד עושה זיכוי הרבים, אז הוא כמו סוכן, הוא מביא לקדוש ברוך הוא עוד נשמות. מחזיר לו עוד אנשים למפעל. מגדיל את המפעל. אז זה אחד שעושה חסד. עכשיו, מה זה עבודה? זה תפילה, נכון? עבודה זה תפילה. אז זה כנגד, הכבוד. מוציא את האדם מהעולם. הכבוד, מה זה כבוד? אדם שמתפלל, אז למי הוא נותן את הכבוד? לשם. הוא נותן את הכבוד לשם. בגלל זה ראש השנה ממליכים את השם, יום כיפור ממליכים את השם. כל הזמן הזה, עשרת ימי תשובה, המלך הקדוש. אנחנו נותנים לו את הכבוד, הוא מלך הכבוד. זה על ידי התפילה. לכן שלושת אלה מחפים על שלושת אלה. אז הוא אומר, ואב על פי כן, אם אינו ראה בחברו ואוהב את חברו גם כן, אב על פי שלא הולך את דרכו, הוא אומר, ודן אותו לכף זכות, הוא משתדל למצוא בו איזו נקודה טובה, כאשר הזהירנו, הוא על זה מאוד, כמבואר בדבריו הקדושים. רבי נחמן, זה אצלו היה דגל, לדון אדם לכף זכות, לעזות את חברו אל האמת, להשיבו אל דרך הישר, מה טוב ומה נעים, ואם לאו, אבל ביכן, אינו שונא אותו. עד רבה, אוהב אותו, משתדל למצוא בו גם כנקודות טובות. אתם רוצים ללכת למצוא נקודות טובות ביהודים? לכו לכלא, תעשו שיעור בכלא, שם תלמדו לתת כף זכות. שם אתה לא יודע כל אחד מה עשה. אחד גנב, אחד רצח, אחד...
אתה לא יודע מה עשו. אתה עושה להם שיעור תורה עכשיו. אבל אתה מתחיל להבין מתחיל לדון אותם לקו זכות, קו זכות. ואז אחד מגלה לך, סתם אני פה, אני לא באמת פה, אני לא אמור להיות פה בכלל. אחד אומר, חאוד, אתה דן אותם לקו זכות. וזה עיקר קיום העולם, כי בהכרח שיהיה ניצחון, צריך שיהיה ניצחון. כן שבני אדם שווים, אבל צריכים שיהיה ביניהם התמזגות והכרעה לטובה. שלא ייתנו אחיזה אחת ושלום לרע עין, שמפיל שכחה אחת ושלום. כשאתה מתחיל לריב עם אנשים, אתה מתחיל להפיל, נופלת עליך שכחה, ואתה מתחיל לשכוח את התכלית האמיתית. תראה, לגלל זה אסור לשמוע הרבה חדשות. אתה רוצה לשמוע חדשות? תשמע, אבל קצת, לא הרבה. לא להתעסק עם זה יותר מדי, למה? כי שם, הוא מדבר על זה, הוא מדבר על זה, הוא מדבר... ואז אתה שוכח מהשם. אתה יודע, כל היום מדברים, נגיד את זה החרדים, כל היום מדברים עכשיו על הבחירות, ראשי ערים. נו, באמת, מה זה יעזור לי, ראש עיר, מה? מה אכפת לי? ראש עיר, מה? מלא הבחירות לראשי ישיבה, לרבנים, אתה יודע, מישהו, ראש עיר! ראש עיר, מה הוא אומר? עומד בעצרת, מה הוא אומר? אנחנו בעזרת השם נחליף את כל התחנות אוטובוסים, ובעזרת השם אנחנו נגדיל את הגינה הציבורית. נו באמת, מה אכפת לי עם ראש העיר הזה, ראש העיר ההוא? אומר הרב משהו יפה. הוא אומר, כי מהאדם יכולים להבין ולשמוע ביותר רמזים שהם מהשם. כי מכל הדברים שבעולם יכולים לשמוע ולהבין רמזים. אמרנו מקודם שכל הרעיון שהשם מדבר, יורד ומדבר איתנו דרך אנשים. הוא רומז לנו דרך אנשים. אז הוא אומר שאם אתה תדון את הבן אדם הזה לקו זכות, אפילו שהוא לא בדרך שלך, ואתה מנצח אותו, אתה יודע את האמת יותר. אבל בגלל שאתה מלמד עליו קו זכות ואתה אוהב אותו, הוא ידבר איתך והשם יכניס בו להגיד לך רמזים. תראו איזה יופי. וזה מה שכתוב, כי שאל נא בהמות ותורקה, בעוף השמיים ויגד לך, הוסיח לארץ ותורך ויספרו לך דגי הים. וזה מה שאמר שלמה המלך, וידבר על העצים מן הארז אשר בלבנון, בעד האזור ואשר יוצא בקיר וידבר על הבהמה. דיינו שהיה מבין מכולם רמזים, להבין מהם גדולתו של יוצא בראשית, ולהתקרב על ידי כולם לעבודת השם יתברך. תראו איזה יופי. אבל מהמובחר שבבריאה זה האדם, שגדרו חי מדבר, שממנו יכולים להבין רמזים יותר מכולם. כי בבן אדם אתה רואה את גדולת השם יותר מכולם, ויש בו דעה ודיבור, ויכולים לדבר עמו ולשמוע ממנו רמזים. אתם יודעים, הייתי במסע שהדלקנו נרות שמן לצדיקים, אז דיברנו בינינו, זה שלקח אותי, ואז הוא נתן לי שיחת מוסר על קדושת הברית. ואני שומע אותו כאילו השם מדבר איתי רמזים. ומאוד התחזקתי מהשיחה הזאת, מאוד מאוד. השתנה לי הרבה הרבה. תראו מה זה שבן אדם... זה שיעור בפני עצמו. לאט לאט. לאט לאט. אז הוא אומר שמאדם שהוא בעל בחירה או בעל ניצחון ביותר, ויכול גם להיות להפך הזה שלום, שחברו יתיה דעתו מן האמת, מחמה ניצחונו הרע, שאינו יכול לסבול האמת, כי ניצחון אינו סובל את האמת. על כן מישהו בר דעת וחפץ באמת, צריך להשכיל על דרכיו, וכשפוגע עם האדם שיראה לנצל מעין הרע מכל הבחינות, והעיקר הוא האמת, שיהיה חזק באמת בתכלית, ואף על פי כן למצא בחברו נקודות טובות, ויואב אותו, ואז יוכל לשמוע, להבין רמזים מכל אדם שבעולם. פעם היו החכמים שומעים רמזים מתינוקות, פסוק לפסוקך, והתינוק היה מרמז לו את כל מה שהוא צריך לדעת ולהבין. היום השם, אין לנו נביא היום. היום אין לנו את הזה, אין את רוח הקודש. אבל הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך הרמזים, דרך אנשים. כל הזמן. כל יום שעובר על האדם זה כמו בריאה שלמה. כל יום. זה כמו בריאה שלמה. אנחנו קמים בבוקר אומרים
שלא עשה ניגוי. אתה בירכת את זה אתמול, מה קרה היום עוד פעם? מה, אתה משקר? לא, כל יום זה בריאה חדשה. כל יום בן אדם צריך להתקרב לשם. כל יום בן אדם צריך... מחדש בכל יום. מחדש בכל יום. אתם יודעים, אספר לכם משהו יפה. אתם יודעים, ראש השנה זה תמצית לכל השנה, נכון? ראש חודש, תמצית לכל החודש. אני זוכר שהיה מבצע חומת מגן. זה התחיל ששרון עלה להר הבית. מתי הוא עלה להר הבית? ביום ראש השנה. בדיוק מאז התחילו הערבים להתפרע, וכל השנה היה פרעות. כל השנה היה מלחמות ודם ובלגן. עכשיו זה התחיל בראש השנה, תמצית לכל השנה. תראו מה זה. ביום אחד מקופל כל השנה. אבל ברוך השם, השנה זה שנה של גאולה. כי השנה היה תפילות טובות, כולם התעוררו. והיה באמת, שאלתי אנשים, כל אחד איפשהו גר, איפשהו זה, איך היה, איך היה, אומר משהו משהו. נכון? היה משהו משהו. וטסו לאומן במסירות נפש, והיה ראש השנה ממש באווירה טובה. כל התפילות היו בזמן, והחזנים היו טובים, והאנשים נהנו, והאנשים התעוררו. ועכשיו יש כוח של תשובה מאוד מאוד גדול עכשיו. מאוד מאוד גדול, אחרי היום, הראש השנה, היום הגדול הזה. לכן עכשיו אנחנו צריכים לקבל על עצמנו את העול הזה של התשובה, באמת להיות, לחשוב על התכלית, על יום הזיכרון, לזכור את התכלית. זה התשובה, מה זה תשובה? התשובה זה לזכור את השם. תשובה זה ניצחון, כל דבר שאתה מנצח, דבר קטן שאתה מנצח. הרי אנחנו מנצחים בשביל להגיע לאמת, זה מה שלמדנו היום. לא מנצחים את השני, מנצחים בשביל להגיע את האמת, לעבוד על המידות שלנו, על הרצונות שלנו. עמודים, שמעתי איזה רב אחד גדול שאמר, יש בן אדם שהוא כועס, בטבע שלו הוא כועס. קשה מאוד בעד לזה. כתוב, כל הכועס, כל מיני, גיהנום שולטים בו. אבל הוא מסכן, הוא לא עומד בניסיון, יש לו, המזג שלו זה אש. יש לו את המידה הזאת מאוד חזק אצלו, עכשיו הוא לא מתגבר, הוא לא מצליח. הוא לא יכול לעקור את זה, זה לא, אי אפשר לעקור מידות כאלה. אם זה בחוזקה. צריך לשתות מים, צריך לשתות מים, הרבה שלא יכעס. לא משנה, אבל זה המידות שלו, הוא לא יכול לעבוד על זה. אומר הרב, תדע לך, כל הבעיה היא, זה לא בזה שהוא כעס עכשיו. כל הבעיה היא, זה שאם הוא מצטער על זה לפני, ומצטער על זה אחרי. אם הוא מצטער והוא מתבייש, שקשה לו, הוא לא רוצה את זה. קשה לו, וגם אחר כך הוא מצטער, הוא אומר, אני לא רוצה לכעוס. קשה לי, הוא מתבייש. זה תיקון גדול לכעס. אומר, פעם הבא שהוא יכעס, זה כמו בן תורה שכועס. זה כבר יירגע אצלו, יירגע, יתמתן, זה לא עובר. זה לא יכול לעבור, זה אי אפשר להם, זה במידות, אי אפשר, זה קשה. אבל הכעס שלו כבר פעם הבאה יהיה יותר. הוא לא אומר לך, זה אני, זה אני, זהו. אין דבר כזה אני. הוא צריך להתבייש לפני, והוא צריך להתבייש אחרי. תראו מה, זה נקרא לנצח, להתקדם קצת. להתקדם קצת, זה ניצחון, זה לא עושה. הקדוש ברוך הוא רואה את זה בתור דבר גדול. אנחנו לא מבינים בזה, אבל הקדוש ברוך הוא רואה את זה בתור דבר מאוד מאוד גדול. לכן בעזרת השם, שיהיה לכולם שנה טובה ומתוקה, וחתימה טובה בעזרת השם. ותזכו לזכות לשמוח בסוכות, תשובה מאהבה, בשמחת תורה, בכפות שניות, ובעזרת השם, תזכו מעלה מעלה, בעזרת השם.